קיבלנו משימה דיסקרטית ליום העצמאות של ההורים. פרטים בהמשך. להלן המשימה. רעיונות, התקבלו בברכה. אני הייתי מספר את הסיפור של המפגש של סבתא רחל עם סבתא מניה. אבל נראה לי שאבא לא יצחק מזה. מה זה הסיפור הזה? שהיא שכחה להוציא חלק מהאוכל. אפשר, דברים שלמדנו מהם. משפטים שהם היו אומרים, יש מלא. כל החיים אני לומדת ובסוף אני אמות טיפשה. כשהורים כועסים על ילד, תמיד אחד צריך לבוא לפשר, לבוא בטוב. אי אפשר ששניים כועסים. תפתחו מהר את הטלוויזיה, יש סרט עם אודרי הפבורן. אתם הניצחון שלי על העמלק הנאצי. לפעמים עדיף להיות חכם ולהיות בשקט. או אולי הסיפור עם הגניבה של העוגה שרק אנחנו זוכרות? זה טוב. היה גם איזה סיפור עם סדינים וניקי, לא? סבא מסדר בולים, סבא קוצץ בשבת בבוקר סלט ביצים עם סכין קצבים, סבא משחק איתי וכל פעם מתאים את התפקידים למה שאני רוצה, הרופאה וחולה, מוכרת, קונה. תמיד כשרואים מישהו מנגן ברחוב, נותנים לו כסף. ואם מישהו טורח להגיע הביתה למכור משהו, אז קונים. אם מישהו עובר מדלת לדלת ומנסה למכור משהו, כנראה שהוא באמת צריך את הכסף. גדול. כתבנו שתינו, מרגש. לגמרי. חושבת שזה רעיון יפה, דברים שלמדנו מסבא וסבתא. לאכול מרק, הטיה כלפי חוט ולא לכיוון הגוף. לאכול את המרק עם הטיה של הכלי לתוך השולחן כדי שלא יישפך. מצחיק. גדול. ענק. לא זוכרת את זה. אפשר פשוט להקרין סרט של הצ'אט הזה. אחלה רעיון, אורי. מעולה. המנדולינה של סבתא והאירוח של החברים מהצופים בשישי אצלה. מלאכת ההגשה, תמיד להגיש יפה ובכלים מושקעים וגם לקנות צריך לדעת. טוב, אני בשוונג, מתגעגעת אליהם. לגמרי. כיף לכן שיש לכן הרבה זיכרונות מהן. בחתונה של שפי. נראה לי יוצא טוב. היום אנחנו משהו. אני לא מפסיקה לצחוק. טוב, אז מה אתם אומרים? ימשיכו לשגע אותנו החבר'ה האלה עם משימות כל שנה? זה שהם משוגעים לא אומר שאנחנו צריכים לעבוד כל כך קשה. כאילו זה אפילו לא 70. ועוד, צריך לעזור למישהו בזמן שהוא מבקש עזרה ולא ברגע שנוח לך. כשאתה נותן למישהו, בעצם אתה מקבל. טוב, הילד, הבנו. נראה לי מצינו. אני עשויה מברזל. די! לגמרי, חיים בסרט. תודה לאל על הוואטסאפ, יצאנו בזול. תם הטקס. יס! Yes!